טוב. רגע, מרי עוד לא הגיעה. מרי לא יוצאת לפעולה. מה? בפעולה הערב, מה ש... זה לא מה שהתכוונתי. מספיק, יוחנן, ההחלטה התקבלה. לא, אבל אתם לא מבינים, זה יוצא בדיוק... יוחנן! מטרת הפעולה הערב היא לשבש את נתיבי הכניסה של הבריטים לארץ, ובכלל, לחסל את המבצעיות שלהם. אני מזכירה, אסור לפגוע בבריטים. הם לא מטרות. רק הקשרים חשובים. הכוח שלנו אחראי לפוצץ את שני קשרי מטולה. הולכים לפוצץ קשרים? למחוק חיוכים, דן, תתרכז. אלינור, רות, אורי, אתם איתי בגשר מטולה מערב. אמיל, יוחנן ודן איתי במטולה מזרח. בקשרים האלה צפויה הכי פחות התנגדות בריטית. אלינור ואורי, אמיל ודן, אתם אחראים על הטמנת המטענים. אתם מצמידים אותם לגשר, מפעילים את הטיימר ומחברים את החוט הצהוב המוליך בדיוק כמו שלמדנו באימונים. רות ויוחנן, אתם התצפיתנים והקשרים שלנו. אנחנו נדע על כל מה שקורה רק אם אתם תאזינו ותדווחו לנו בדיוק לפי מה שלמדתם. וכמובן, דממה מוחלטת בקשר. ברגע שהגשר מפוצץ, אומרים פוצץ וזהו. בשלב הזה ניסוג לנקודות האיסוף. זה לא דומה לשום פעולה אחרת שיצאתם אליה. זה לא דומה לשום דבר שהפלמ"ח עשה אי פעם. אתם פועלים אך ורק לפי הוראות. זה שדה הקרב, חבר'ה. בלי התחכמויות. כמובן שאנחנו רוצים להחזיר את כולכם בריאים ושלמים לחדר הזה, אז... בבקשה, אל תעשו טעויות. קדימה, יש לכם 20 דקות לעלות על ציוד ו... יצאנו. פלמ"ח, עכשיו רק ב-YES VOD Kids, בספריית טין ניק.